בוקר טוב לכולם! סקסס על הבוקר! כל יום חמישי בשעה שמונה בבוקר, אלעד אדר! אריה טוקר! אתה חטאת לי באף? זה היה יפה לשידור. יאללה, מריה, מתי את באה לאולפן? אני צריכה לבוא לאולפן שלנו, עוד מעט יהיה לנו אולפן בסקסס סנטר, בסקסס סונטרה, אנחנו נשב. למה אתה עם מייל בשידור? מה זאת אומרת? קודם כל, התאמנו צבאים. אתה יודע למה אני עם מייל? אתה רוסי, לא אמור להיות קר לך. מהקרירות שלך אליי. קר לי. הבנתי. בוקר טוב לאיתן פריאנטה. בוא נה, איתן, לא החזרת לי תשובה אתמול על הבחור שרוצה להיכנס לסנטר, אני מזכיר לך. רוצה להיכנס? נהיה לנו פקק אוכלוסין בסנטר, על עוד מישהו ממתח נמוך רוצה להיכנס, והוא אמר, תשמע, תחום גדול, תן לי לדבר עם איתן. אתה יודע מה, אני מוציא מישהו אחר, אני מוציא מישהו אחר, כמה אתה משלם על המשרד? אני מוציא אותו, אני אומר לו, תקשיב אחי, אין מצב. בוא נזכרת לי עכשיו על מישהו שרצה ייעוץ, שצריך לחזור אליו. באמת? כן, גם. טוב. חברים, היום אנחנו הולכים לדבר על מחירות. סיילס. אבל באמת על התעקשות על מחירות. יש משפט שאומר ABC. אתה יודע מה זה ABC? Always be closing. Always be closing. תמיד, תמיד, תסגרו. אין עליך, חברים. מה יותר טוב לפתוח את הבוקר איתכם? תקשיב, אני אתמול התחלתי לראות סרט, אבל נרדמתי, חזרתי מאוחר הביתה. שנקרא גיבור אמריקאי, וזה על מישהו שהוא headhunter, והוא אומר, אתה צריך להיות האיש מחירות הכי טוב שיש, כי אתה רודף אחרי אנשי המחירות הכי טובים שיש, כדי להביא אותם מאיזה. אה, וואו. כן. אז איך אתה לא מזמין אותי לראות כזה סרט? יש את זה ב-YES, ב-VOD. חשבתי, תזמין אותי. שליטל תשכב בסלון, ואנחנו נראה את הסרט במיטה. נאכל עם פופקורן. טוב. נראה את הסרט במיטה. משאיר את זה במיטה. התמונה פתאום נהייתה לארי קצת בעייתית. חבר'ה, היום אנחנו הולכים לתת לכם בראש במחירות. אתם הולכים להציג לנו סוגיות קשות שהיו לכם במחירות. לולי. עסקאות שפספסתם, שלא הצלחתם, בעיות. אנחנו נסביר לכם שהבעיה היא בכם. תקשיב, אני אתמול הצטרפתי איך אני בתור יועץ? אני אסביר לכם שהבעיה היא בכם בעצם. כן, הצטרפת. אני אתמול הצטרפתי, סתם, אני אתמול הצטרפתי לשתי פגישות מחירה של לקוחות שלנו, וזה כאילו אנשים חושבים שאנחנו מדברים בסיסמאות, אבל זה כל כך נכון, רוב אנשי המחירות הם אנשי מחירות טובים. אנחנו יודעים להציג אותנו, את החברה שלנו, לספר על הייחודיות שלנו, על מה אנשי מחירות נחמדים. כאילו, רוב האנשים יודעים לספר על עצמם, אנחנו מאוד אוהבים לדבר על עצמנו, לספר על החברה, אנחנו מתמחים, שרים את זה. איפה הרוב נתקלים ואיפה הרוב נכשלים? זה שצריך להחליף את הכובעים. אנשים לא מבינים, לא יודעים לעשות את ההפרדה בין, אני עכשיו איש המחירות הנחמד, שרוצה לעזור לך, חבר שלך. לעזור לך, חבר שלך שמתאים לך בדיוק את מה שאתה צריך, והכי נחמד אליך והכי זה. לרגע שצריך להיות, תן בראש. פתאום כאילו צריך להחליף את הכובע, וצריך לדרוש את העסקה. עכשיו, שתי עסקאות אתמול עזרתי, בוא נגיד עזרתי מאוד לסגור אותן. ואני רוצה ממש לשתף אנשים, כי זה יכול... שתף אותנו. זה יכול לעזור. זה עסק בתחום החתונות, בסדר? בוא נגיד את זה ככה. ושתי הזוגות שהגיעו, הגיעו אחרי שהם עשו מחקר יפה על אותו עסק שאנחנו מלווים. זאת אומרת, באו כבר עם ידע, ידעו, זה כמו שיגיעו אלינו לחברת סקסס אחרי שצפו בסרטונים וראו והתרשמו. מה כבר ימצאו? וכאלה. שלום למיכאל. בסדר? עכשיו, מתלהבים בפגישה, והחברים הכי טובים, עד שמגיעים לקטע שצריך להרביץ. ואז אומרים להם כמה זה עולה, הם מאוד רוצים, מאוד זה, מאוד זה, ואז מגיע השלב שכמעט שתי עסקאות נאבדו. מה זה אומר? נאבדו שהלקוחות יצאו בלי לחתום על החוזה. היה התלבטות שם של מה עושים, ויש לנו בעיה תקציב, אז מה יותר כדאי, וכאלה וכאלה וכאלה. ואז אני רואה שזה עומד לחמוק, ואנשים עומדים לצאת בלי החוזה. אני פונה לזוג, הזה, ואני אומר, אני יכול להציע לכם משהו. ואז הבעל אומר לי, תשמע, בשביל זה אתה פה. אמרתי, מעולה. אני אומר שהתאריך שלכם הוא מאוד זה, הוא מאוד מבוקש. ואם אתם אהבתם את מה שראיתם, אני פונה אלה, את אהבת את מה שראיתם. אתה אהבת את מה שראית מצוין. אז אתם יודעים שאתם רוצים שנעשה את זה. כן, מצוין. מה שאני מציע זה שנשריין עכשיו את הזה. אתם יכולים אחרי זה להוסיף ולשדרג וכו וכו וכו.
אבל העיקר טין עצום. אבל בואו נעשה את זה, ואז אמרו לו, כן, אבל יש גם ספקים אחרים בעולם החתונות, זה יכול לעלות הרבה כסף ובלה בלה בלה. אני אומר, מצוין, היא העלתה, הבחורה העלתה שם את העניין של צלם, שצלם זה כאילו יכול לנוע בין 5,000 שקל, סתם אני זורק, ל-20,000 שקל. יש לי צלם מעולה בשבילם. אמרתי לה, תקשיבי, או להם יותר נכון, ואמרתי את זה באנגלית, ואני אגיד את זה עכשיו בעברית. אתם, יכול להיות שתחסכו 2,000, 3,000, 4,000 שקל בעניין הזה. יכול להיות. השאלה, זה למה אתם רוצים לחסוך על משהו שזה זיכרון לכם? למשפחה שלכם ולאורחים, לחברים שלכם, לכל החיים. ובלה בלה בלה, פשוט דיברתי לאותם אנשים בהיגיון ואמרתי, אתם סגורים על זה, נכון? אתם זה, בואו נשרין את זה, בואו נעשה את זה. ואז זה היה עוד קצת זה לגבי מחיר ומה, מה, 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 ועשינו איזשהו סוג של תרגיל. אמרתי לאותה בחורה שישבתי איתה בתור כאילו אנשי מחירות, אמרתי לה, בואי נצא החוצה. שולטת להם לדבר ביניהם. לא, גם... אבל אמרנו, טוב, מה אנחנו יכולים ככה לתת להם איזשהו פינוק כזה, לא לרדת במחיר, אלא לתת להם פינוק. ערך נוסף. כדי לשדרג את העניין ולגרום לזה לקרות. ואז חזרנו לחדר, אמרנו, תקשיבו, אם אנחנו עושים את זה עכשיו, וזה היה לבקש את העסקה, אם אנחנו עושים את זה עכשיו, ואם אתם משריינים את התאריך עכשיו, אנחנו ניתן לכם אקסטרה, לא משנה, בסדר? כדי לא לחשוף את ה-SS. אקסטרה X בשירות. ואז הם מסתכלים אחד על השני ואומרים, אוקיי. יאללה, let's do it. אז אמרתי, מעולה, מזל טוב. כאילו, הוצאתי את היד, מזל טוב. עכשיו, הלקוחות הראשונים, היה להם את העניין הזה של מחיר, ובאמת זה היה התנגדות אמיתית שהם... תזרימית קשה להם. משהו כזה, נתנו להם עוד קצת פינוק, ואז אמרו, טוב, בסדר, ודיברתי על ההיגיון שלהם. הזוג השני גם התלהבו, טה-טה-טה-טה-טה-טה, שניהם אומרים, אנחנו סגורים, אבל הוא מקפל את הדף, הוא אומר, אני אוהב לחשוב על זה. כאילו, אני אוהב כזה לקרוא עוד פעם בבית, כל מיני דברים כאלה. אני חייב להגיד לך משהו. כן. לפני יומיים, היה לי מישהו בפגישה, והוא עושה לי את קיפול הדף. אתה מכיר את זה שהוא מסתכל על הסכם? בדיוק. ואז, נו, מה אמרת לו? איכשהו בא לעשות את ה... אתה מכיר שעושים ככה, ואז עושים... כן. אומר לו, אל תעשה את זה. אז הוא עוזב את הדף. הוא אומר לי, מה לא לעשות? הוא אומר לי, אל תקפל את הדף, כי אתה יודע מה זה? כן. אתה שוב דוחה החלטה שאתה יודע שאתה צריך לקבל. וואו. כן. אז הוא כזה, עכשיו עשיתי את זה ממש בדרמה. בדרמטיות, הוא ניבל. אל תעשה את זה. כאילו, מה עשיתי? ואז הוא אומר, כמה פעמים החלטה שאתה צריך ודחית את ההחלטה? אנשים אוהבים לדחות, הם אוהבים לא לעשות. בדיוק, זה מה שאמרתי לאותה בחורה שהייתי איתה אתמול, שהדבר העיקרי זה שאנשים מפחדים לקחת אחריות. הם יודעים שאם הם יחתמו במקום, זה כאילו הם לקחו אחריות, ואם הם ייקחו את הכמה ימים האלה, אז כאילו הם עושים החלטה שיותר שקולה, יותר נכונה. אתה יודע מה לרוב קורה עם האנשים האלה? אפשר לשאול אותם שאלה. נגיד שאני אומר לך, אריה, אל תעשה את זה. אז נגיד לך, אריה, תן לי לשאול אותך רגע שאלה. מתי הייתה הפעם הראשונה בחיים שלך, כעצמאי, שחשבת שאולי אתה צריך ייעוץ עסקי? לפני כמה זמן? וואו. אז הוא אומר לך, נגיד, לא יודע, חצי שנה, שנה. אז אתה כבר שנה דוחה את ההחלטה. אני אומר, תראה כמה זמן. עכשיו, תאר לך מה היה קורה אם היית מתחיל ייעוץ כבר לפני חצי שנה או שנה. איפה היית היום? איפה היית? אתה יודע מה אמרתי אתמול לבחור, שהוא התחיל לקפל את הדף? פה זה היה שלב שהתערבתי ממש באקט של המחירה. אמרתי לו, אני יכול לשאול אותך משהו? אמר לי, כן. זה אם הכל היה מושלם. אם שתיכם היו סגורים, אם הניצוצות פה עפים באוויר, לא הייתה הרי מקפל את הדף והיינו עכשיו, מה שנקרא משריינים. אז על מה אתה עוד לא סגור? אז אני מרגיש שיש משהו לא בסדר, מה לא בסדר? ואז האישה מתחילה, לא, זה לא שלא בסדר, אנחנו מאוד רוצים, מאוד זה, תה, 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 תה. אז הגבר אומר, אני יכול להגיד לך תכלס? אם אפשר לעשות משהו קטן במחיר, אז אנחנו נעשה את זה עכשיו. אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה? תן לי רגע לצאת את החוצה, כי אני באמת חשוב לי שנהיה בחתונה שלכם. מדבר איתה, בלה בלה בלה, אפשר לתת משהו אקסטרה בשירות? לא, אמרתי, תקשיב, אנחנו נועצים עכשיו. נתנו, בקטנה, 250 שקל הנחה. זה כאילו כשמדבר... הלפח העסקה זה ממש בקטנה. כן, בקטנה, 250 שקל. אמרתי לו, חזרתי לחדר, אמרתי לה מה להגיד בחוץ. עשית את זה שיטת אברהם? היא אומרת לי, אריה, אני לא יכולה להגיד את זה. כאילו כזה קשה לי. אמרתי, את רוצה שאני אגיד את זה? כן, אני חוזר החוצה, אמרתי, תקשיב, היא לא רצתה להוריד לך כלום, כי זה באמת מחיר מאוד נמוך.
אבל בשביל התחושה הטובה, ובמידה ונעשה את זה עכשיו, ככה אני אומר, במידה ונעשה את זה עכשיו, זה 250 שקל הנחה, אמרתי לו את המחיר, אבל אנחנו עושים את זה עכשיו. הוא מסתכל, הוא אומר לי, יאללה, זה לא מזל. יש עסקה. זה הסולם לרדת מעץ. עכשיו, שתבין שזה כאילו, זה היה אתמול סוג של וואו ומדהים, וזה, כי הרוב הגדול של העסקאות לא נסגרות על המקום, ופשוט אותו לקוח שלנו הבין את הטעות שהוא עושה, שהוא בעצם לא הופך את הכובע להיות איש מכירות, והוא מאוד מאוד חבר של אותו בן אדם. אני חושב שאנשים קצת מרגישים לא בנוח עם מכירות. כאילו, אם אתה באמת חושב ובטוח במוצר שלך, אני רוצה ללמד אתכם טכניקה, מה קורה כשאתה סופר בטוח במוצר שלך? אתמול העליתי, נגיד, סרטון שאני סופר בטוח במוצר שלי. שמעת בלילה. כן, כן. ואני אספר לך מה קרה לי אתמול. כן. אתמול הגיעו לפה שני חבר'ה צעירים, והם ממש נמצאים מעט זמן בתחום, והם כבר עושים מחזור מאוד יפה, 90,000 שקל בחודש, והם נמרצים כאלה, והם באו כי הם רוצים ייעוץ. ובשלב הסגירה, הם היו בהתלבטות. ואז מה שעשיתי, במקום לתת להם להתלבט ולחשוב ביניהם ולמשוך את זה, פירקתי את ההתלבטות, שים לב, כלי חדש. פירקתי את ההתלבטות. אמרתי להם, בואו אני אגיד לכם משהו, אני רואה שאתם מתלבטים. יש לכם בעצם רק שלוש אפשרויות. למה? אפשרות ראשונה, לא לקחת ייעוץ עסקי בכלל. והאמת, אני בטוח שאתם תצליחו, תסתכלו, אתם בטווח כל כך קצר, עשיתם כבר 90,000 שקל, אין לי ספק שאתם תמשיכו ותעלו לבד. הם בהלם, כאילו, למה אני משכנע אותם שהכל בסדר? כי בדרך כלל הם רגילים שיועץ יעשה הפוך. אתם תתרסקו, לא תתרגש כוח אדם, כן. אני אומר להם, לא, אתם תצליחו, אין לי ספק. אפשרות השנייה, זה שהחלטתם לקחת ייעוץ עסקי, כי אתם רוצים לקצר את הזמן שזה יקרה, ולמנוע טעויות בדרך. זאת אומרת, זה יקרה פשוט יותר מהר, אם אתם יודעים לעשות את זה בשלוש שנים, לנו יקרה חצי שנה. אבל זה מתחלק לשתיים. יש אפשרות אחת שתיקחו חברת ייעוץ אחרת, שאולי שמעתם עליה דברים טובים, שאולי אתם מכירים אותה, אין בעיה, קחו מישהו אחר, או אפשרות השלישית, שנעשה את זה אנחנו ביחד. עם מה אתם מרגישים הכי טוב? כן, ומה הם אמרו? ראית את התמונה בקבוצה אתמול, אז כנראה שהם קיבלו את ההחלטה הנכונה. וזה עניין של לבוא עם אומץ ולהגיד, כן, אין לי בעיה שתעשה את זה בעצמך, אתה יודע, זה כמו שאופר שימוני הוא צלם, נגיד, שמה, היום לכל אחד יש טלפון עם מצלמה איכותית, אתה יודע, אתה לא חייב צלם בכלל, אתה יכול שחברים שלך ומשפחה שלך יצלמו אותך עם המצלמות, אחרי זה תאספו את התמונות. יכול גם לקחת צלם אחר, שלא ראית עדיין את התיק עבודות שלו, שלא שמעת עליו המלצות כמוני, או לא יודע. או לקחת מה שראית עד עכשיו, איך אתה מרגיש עם זה? מה אתה מרגיש עם זה? או איך אתה מרגיש עם זה? כן, תשמע, יש עניין של ביטחון בעסקה. בטח. אם אתם מגיעים בטוחים שהמוצר שלכם הוא טוב, אתה צריך לדעת. ושאתם נותנים ערך, אז לא צריך להיות לך פחד להסתכל על לקוח בעיניים, ואנחנו לא מורידים מחירים. כאילו, אין סיבה להוריד את המחיר. אתה נותן מוצר טוב, אחי, זה המחיר. זה מה שזה עולה. אתה רוצה לקבל ערך או שאתה מחפש מחיר? אני לא מבין. נכון. אין את הדברים האלה. אתה יודע, חסר לי, רוי בכיף, מה רוי עושה, אתה יודע? רוי, ספר לנו מה העסק שלך. נראה איזה טיפים אפשר לתת לך בוקר טוב להודעיה. הנה, הבעיה שלא תמיד אני זוכר את זה, מה זה? בשעת מחירה. זה לא אני אסביר לך למה. מחירה זה כמו כושר. אתה צריך לחזור על התרגיל עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. המשפטים שנשמע לך שאני וארי אומרים אותם בצורה טבעית, אנחנו מתרגלים את זה ואנחנו משתפים כל אחד בפעולות המוצלחות, וזה הזמן שלכם לשאול אותנו שאלות בתחום המחירה שלכם, בקשיים שאתם נתקלתם. בוקר טוב, הודעה. בוקר טוב. תגידו לנו מה הקשיים שלכם. ואני עדיין לא יודע מה רוי, הרניה עושה. איך הוא מתרגל מחירות? אתה פשוט מתרגל מול המראה, אחי. או מקליט את המחירות שלך, מקליט אותן. זה משהו שאני עושה המון עם לקוחות. גם אני עושה את זה בעצמי מדי פעם. בעצם מקליט את שיחת המחירה שלי, וברגע שאני לא מצליח לסגור, או הלקוחות שלנו לא מצליחים לסגור, אני בעצם שומע ג'נטלמן, בראשי ג'נטלמן. כן, כן, עכשיו אני זוכר את השם. אני בעצם מקשיב לזה, ואז אני רואה, אוקיי, איפה
טעיתי, מה הייתי יכול לעשות טוב יותר, איפה הייתי צריך לשתוק, ואיפה הייתי צריך להגיד משהו אחר, ואז אתה בעצם, כשאתה משפר את עצמך בעוד משהו קטן, אתה תמיד תגדל. אם אני חושב שאני הכי טוב במה שאני עושה, ואין לי שמכירות יותר טוב ממני, אז מכאן אני פשוט הולך אחורה. אני רוצה רגע להתייחס בקצרה למה שאתה אמרת לגבי תרגול, אם תחשבו על כל מקצוען, תן לי שם של מישהו שאתה תופס ממנו מקצוען בחיים, בנגינה, בנהיגת מכוניות, בספורט כלשהו, הדבר שמאפיין כל מקצוען זה שהוא מתאמן. הוא עושה את זה הרבה. הוא מתאמן המון, אז תתאמנו. ואופר בא ואומר, הבעיה שאני הכי נתקל בה זה סוקרי שוק, זה נראה טוב, אבל חייבים להיפגש עם עוד כמה. ויש המון המון טכניקות לדברים האלה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחד לגבי זה. לדעתי, כאילו, דיברנו כל כך הרבה פעמים על טכניקות לסוקרי שוק, אני חושב שאם הבעיה שלך זה שסוקרי שוק מגיעים אליך, זה אומר שלא עשית מספיק יחסי ציבור. תבוא כי הם שמעו עליך, תבוא כי הם רוצים אותך, תבוא כי לפני שהם באים אליך, תשלח להם חומר עליך. תגיד להם, אני רוצה שקצת תראו עבודות שלי לפני שאני מגיע, או אפילו תעשה להם שיעורי בית, תגיד להם, בואו תבדקו ותסתכלו על הדברים האלה, תגידו לי, מה הסגנון שהכי מוצחן ביניכם? תכין את הפגישה עוד לפני שהיא קרתה. הקטע הזה של סוקרי שוק, אני לא יודע, כמה יצא לך להיפגש עם מישהו שאמר לך, תשמע, אני לא יכול לסגור איתך כי עוד לא ראיתי עוד שתי חברות ייעוץ? אולי מ-100 פגישות אחד. אותו דבר אצלי. אני חושב שאופר, אם תשקיע יותר ביחסי ציבור שלך, נגיד את זה ככה, במיתוג שלך. אתה צריך להגיד, אין שום בעיה, אתה יכול לראות עוד כמה אנשים, אבל אתה יודע, אם היית סגור עליה ב-100%, אם זאת הייתה העסקה הכי טובה, אם היית סגור ב-1,000,000% מבחינת המקצועיות, אם היית מבסוט, הרי לא היית מבזבז את הזמן שלך, או משקיע את הזמן שלך, והולך רואה עוד כמה אנשים. היינו עכשיו לוחצים ידיים, סוגרים, והיינו מתראים בחתונה שלך, או באירוע שלך. לדעתי זה עוד משפט בשביל להגיד, זה כמו יקר לי שלא באמת יקר. זה לא נעים לי להגיד לך, אבל כזה להגיד לך, טוב, אתה יודע, היה נעים מאוד, אני פשוט חייב לראות עוד כמה. דרך אגב, את צריכים לחשוב קצת ביחד, זה, תגיד לי אם אתה עושה את זה, אתה פשוט צריך לקום, אתה אומר את המחיר, אתה אומר את הכל, אתה רואה שמתחיל להיות קצת שקט, הם צריכים מה שנקרא להתחיל להחליט, אם אתה תהיה מול, אם אתה מדבר על זוגות, שבעצם אתה סוגר לצילום, אם אתה יושב מול שניהם, הם לא יכולים לדבר ביניהם ולקבל החלטה, ותמיד הם יגידו לך, טוב, אנחנו נדבר על זה בבית, או נחשוב על זה בבית. אתה צריך להגיד, אוי, יש לי פיפי, אני חייב לצאת. ואז אתה יוצא ומשאיר אותם בחדר. כשהם בחדר, במשך כמה דקות, הם יכולים לדבר אחד עם השני, ולקבל החלטה. אתה אחרי זה חוזר לחדר, מתיישב ושותק. אתה שומע מה הם אומרים. יכול להיות שהם יגידו, טוב, בוא נעשה את זה, יכול להיות שיהיה להם שאלה לגבי משהו, יכול להיות שאתה צריך לראות לאן נושבת הרוח, אבל אתה חייב לתת להם את הזמן הזה לבד. אז אני אתן עוד טיפ בנושא הזה, אופר, אם אתה יושב עם שניים ואמרו לך, כן, תשמע, אנחנו צריכים לדבר בבית, מה שאתה צריך לעשות, זה באותו רגע להגיד, גם ככה אני צריך לעשות שיחת טלפון דחופה, או גם ככה אני צריך לטפל רגע בפגישה הבאה, פשוט לקום ולצאת מהחדר. לא לשאול אותם, אתם רוצים שאני אצא מהחדר שתוכלו לדבר? להגיד, אתם יודעים מה, גם ככה אני צריך לקום ולטפל פה במשהו, ראיתי איזה אס-אמס. איזה פיפי יש לי מכיתה. ולצאת פשוט מהחדר באותו רגע, ולתקוע אותם בחדר ביחד. ואז כשאתה חוזר, פשוט לשתוק. שאת הפאקה. פיל פל פאונד. כל אחד פה עם שיטה, שמעת? לא מכיר. לא מכיר. לא מכיר. אתה מכיר? FFF. זה היה פעם ליין של מסיבות, של גיי, זה מה שאני זוכר. נכון, באומן 17. כן, כזה. ליין ה-FFF, של שירזי. לא יודע, אבל גם אני יכול להמציא ראשי תיבות. מי אתה? מגדי. מג'די. מג'די. תנקס. תנקס. רום, בוקר טוב. רום, אין לך בית ספר, תגיד. או פיפי, או שיחה חשובה. אופר, אתה צריך שיהיה לך יותר פיפי, אחי. תקשיב, יש את הספר שלנו, של... שני ספרים דרך כן, אגב. כן, של הטיפול בהתנגדויות. יש את המכירות ללא כפפות, וטיפול בהתנגדויות שזה חוברת, וואחד חוברת. Okay. אני חושב שכל איש מכירות, זה צריך להיות הבית ספר, התורה התנך. שלו. התנך. הוא קם בבוקר, אני עושה לו ככה, פותח, הוא אומר, מה אתה אומר בכזה מצב? הוא צריך ככה לשלוף. אותים תקראו שניים, שלושה כאלה. הנה רום, הוא צודק. החזבת ילד, אחי, יש לי ילדים גם בגן, גם בית ספר. גם בא? גם בגן, גם בית ספר. לגנים יש, גן, לבית ספר, יש חופש. רומן, בוקר טוב. רומן נשמע לי לפי ה... רומן, תקשיב, רומן מה? איזה בחור שהיה
הוא היה תציב בצבא. אם לא תשאלו שאלות על תיווך, אבל בין תמור. היינו ביחד בצבא, והוא היה במקום יוקרתי שנקרא מלטק. מלטק זה מכללה לפיקוד טקטי. אני הייתי מדריך כושר שם. והוא היה עשה תואר על חשבון הצבא, וזה השמנת של הצבא, בקיצור החברה הזה. וכשהוא השתחרר אחרי הרבה שנים, הוא נכנס לעסק של טיולים לפראג. אוקיי. שהם מוצאים לפראג, לא, לבולגריה, בלקנים קוראים לזה, סליחה, פראג זה היה, אם אתה זוכר... מישהו אחר. כן, ואנחנו אמורים להיפגש בקרוב. וואלה, כן. מה זה בקרוב, היום בחמש? לא, הוא יכול רק בערב, אנחנו עברנו דירה, והילדה הייתה חולה, צריכים טעים. טוב, תענוג. מה עוד היה לך השבוע? אתה יודע מה היה לי השבוע? אחד הדברים הכיפים, אני חייב לספר לך. נו. הייתה מישהי שבאה לקחת משרד לסקסס סנטר, ו... ראיתם את הכתבה שהייתה ביום שישי? וואו. שלושה עמודים? שלושה עמודים. והיא באה, אחרי שהיא ראתה את הכתבה, כזה דבר עוד לא קרה לי בחיים, ואני עושה הרבה שנים מחירות. כן. היא אומרת לי, טוב, אני צריכה לחשוב על זה קצת. היא אומר לה, אוקיי. אומרת, אני אחכה לך בחוץ, תעשה בינתיים את הפגישה הבאה. אמרתי לה, בסדר. מחכה, אני מסיים, מלווה את הפגישה הבאה לדלת, מסתובב, יושבת ככה. יד אחת את החוזה, יד שנייה מחזיקה מזומן. וואו. כאילו היא מחכה להיכנס לפגישה, אשכרה מחכה עם הכסף ביד, כאילו היא לא באה להתלבט. זה בן אדם עם רמת מחיצות של אני רוצה את זה, אין דברים. זה כאילו, עכשיו. אני שם. ופשוט אותך. אייל כתב לנו משהו למעלה? מקווה, אייל, כן אותי. רואים לאני זה לא קשור. ברייסר. כן. רייסר יש אירוע חדש, קבענו אירוע לפנימיית נווה אדר, משהו כזה. איזה זה? ליד נתניה. כן, זה מצחיק, נווה אדר, אדר, אלעד אדר. אלעד אדר. כן. יש לנו אירוע הבא של רייסר מניעים חיוכים. אדר. תן טיפים לג'נטלמנים פה. טוב, חייב, תשאל שאלה, חיים, נשמה. חיים! אם לא תשאלו שאלות, איך תקבלו תשובות? חיים! איך אגב, גם במחירות זה ככה. מה הכי מפריע לך? הנה, היום בבוקר פנה אליי מישהו, אתה יודע, שעה 8 כבר, אנחנו עובדים מהבוקר. אז פנה מישהו ואמר, אני צריך עזרה לעסק שלי. כתבת לו, במה אתה בדיוק צריך עזרה? זה טיפ מאוד חשוב לאנשי מחירות, אתה יודע? אתה מקבל מידע מודיעיני אחרי זה ללכת. לא, הוא כתב לי, אחי, אני מחפש משקיעים. ולא בזבזתי אליו פגישה, אמרתי לו, אחי, נשמה. תשקיע בעצמך לפני שאתה מחפש משקיעים. במקום זה העלית פוסט. העליתי פוסט, אני אראה לכם את הפוסטוס. כתבת פוסט, רגיל. בלי תמונה אפילו לא השקעת בתמונה. ומה רע, ומה רע? לא השקעת אפילו בתמונה. למה צריך להשקיע? ככה היית... אחי, אני במערכת יחסים, אני לא צריך להשקיע. כולם מחפשים משקיעים במקום לחפש להשקיע בעצמם. בבא. תדברו על בידול של העסק, זה מעניין. בידול? בידול, מה קורה? שמעתי על זה. תראה איזה בידול. יא, בדי בס. אתה יודע שאתמול הבחור הזה שהיה פה, ניסיתי להסביר לו שלפעמים טעות נפוצה בבידול, הוא כאילו הנפיץ איזה רעיון של בידול, אבל הוא לא בדק אותו, פשוט נשמע לו מאוד מגניב. שבזה אני שונה. כן, אמרתי לו, אבל בדקת שיש לזה שוק? הוא אומר לי, לא. בדקת אם יש לזה מתחרים? לא. בדקת עוד מי מתעסק בזה? הוא אומר לי, לא. אבל אתה יודע שנשמע מגניב? דרך אגב, זה עוד משהו שנפגשתי לפני כמה ימים עם לקוח נוסף שלנו, והוא פיתח מערכת מגניבה, מערכת פרסום מגניבה, ואמרתי, תגיד לי, אתה עשית איזשהו סקר השוואה, ראית באמת מה התוצאות האמיתיות שאתה יכול להביא, מה שנקרא, אחד מול אחד? זה זה שסגר עם וויינט עכשיו, נכון? כן, הוא אומר לי, לא, זה מפחיד אותי. מפחד על איכות המוצר שלו. כן, ויכול להיות שיש לכם בידול, ויש לו בידול, יש לו בידול רציני, אבל יכול להיות שהבידול, אבל יכול להיות שהבידול לא מחזיק מים, נקרא לזה ככה. אתם צריכים לבדוק בסקר, ואת זה אני אומר כל הזמן, יש משהו שנקרא אי-קיום בעסק. זה שלב קיומי שנקרא אי-קיום, שבעצם או שזה עסק חדש ואתם צריכים לעשות מה שנקרא סקר שוק, ועוד שנייה נדבר על זה, או שאתם, ההכנסות הן כל כך נמוכות שזה לא הישרדותי לעסק. עכשיו, אם אני הולך לפתוח עסק חדש, או שיש לי עסק חדש, אני צריך קודם כל לברר עם הקהל שלי מה הוא רוצה, מה הוא צריך, מה חסר לו היום. האם הוא אוהב את הבידול שלי שחשבתי עליו,
או לא אוהב, האם זה משהו שהוא היה קונה או לא היה קונה, כמה הוא מוציא על זה, כל כמה זמן הוא עושה את זה. אני חייב לדעת נתונים, ואז אני פשוט צריך לייצר את זה. קחו בחשבון שסקר לפעמים בוחן מוצר קיים, או בודק צורך למוצר חדש, כי לדוגמה, כשאני רציתי לעשות את ה-Success Center, כן. אז קראתי זה קניון עסקי ראשון בישראל, זאת אומרת, למה המילה קניון? למה לא שטחים משותפים? זה, לא... זה כמו שתגיד המרצדס של הקפה. זה עניין של לקחת משהו ולבדוק, לפעמים לקחת משהו שהוא גם חדש לחלוטין, וגם עליו לעשות סקר שוק ולראות אם הוא נדרש, ולבחון. אתה יודע שיש מוצרים, איך אומרים, סטיב ג'ובס לא בדק עכשיו עם טלפון בלי מקשים, כמה רוצים אותו, אבל הוא בדק את הצורך לייצר מוצר זה, חדש. אגב, זה סיפור... הרבה אנשים, גם בחברה שלו וגם חברים קרובים, אמרו לו, אחי, תרד מזה, זה לא יצליח, זה לא תהיה אותה הצלחה כמו שהיה עם לא האייפד, עם המוזיקה. אייפד. לא, אייפד? לא. לא, אייפד. אייפוד. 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 לא תהיה אותה הצלחה. הוא אומר, תקשיבו, אני הולך לעשות את הטלפון הזה, כל כך סקסי, שאנשים ירצו ללקק את המסך, וזה אמיתי. והוא עשה את זה, הוא אומר, מה זאת אומרת טלפון בלי מקשים, אנשים, זה מה שהם רגילים, זה לא יעבוד. ובום. בבקשה, כולם. דומיניישן. לגמרי. דומיניישן. חברים, מקווים שתרמנו לכם פה הבוקר. למה, ואתם, למה אתה חושב שלא תרמנו להם הבוקר? כי יכול להיות שהעצות שלנו, אתה יודע, לא... הייתה אתמול איזה מישהי בפייסבוק, נכון? יואי, איזה קטעים. שכל המונים למט, לא מבינה. נכנסו בה, לא, היא כאילו, אני לוקח, אתה יודע, השראות מהחיים, ולומד מהחיים, אבל היא כנראה יודעת כל כך טוב על החיים שהיא לא צריכה ללמוד. נכון. אז היא כתבה בזה שהטיפים שלנו הם מאוד שטחיים, ילדותיים, לא יודע מה, ואז אמרתי, אז נשמח לשמוע את הטיפים שלך, שתפי אותנו. ואז היא כתבה... לא, אין לי, אבל אני מסתכלת על שלכם. כן. הכי קל להעביר ביקורת שאתה לא עושה כלום. לגמרי. אתה יודע, אם אין לך מסעדה, לך תהיה מבקר מסעדות. בדיוק. אתה יודע, אני חייב לספר לך משהו לפני שאנחנו מסיימים את השידור. כן. נאית, ביקשה שאני לא אגיד את שם המסעדה, אז אני לא אגיד. כן. מה זה זמן סביר? כן. להזמין מנה ראשונה, שהמנה הראשונה זה היה בטטה, כאילו בטטה בתנור כזה, ומנה עיקרית, מה זה זמן סביר לקבל את המנה? איזה מהם? נגיד את הראשונה. את הראשונה עד 10 דקות. אם עברו 20 דקות ולא קיבלת? יש בעיה במטבח. ואם אחרי חצי שעה הבאת את זה לתשומת לב המלצרית ולא קיבלת? אז כנראה הם הלכו לקנות בטטות. ואם אחרי 40 דקות אתה קורא למלצרית שוב ולא קיבלת? לא. ואם אחרי 50 דקות קראת לאחראית על המסעדה, למדת שאמרת למלצרית כבר פעמיים והיא מתנצלת? ולא קיבלת. ואם אחרי שעה ועשר דקות קראת לה עוד פעם, ואתה אומר, אמרנו לך... הייתי קם כבר. נאית רצתה לקום. ומה, זה מסעדה יוקרתית? זה מסעדה יוקרתית מאוד, שנפתחה ממש לא מזמן, אבל אחי, אני יושב, וכולם מקבלים אוכל מסביר. באתי אחרי יום עבודה מאוד עייף, רציתי פינוק, אספתי את אשתי ישר מהבית. לא הבנתי, אתה הזמנת, ואחרי שעה ועשר דקות רק קיבלת? לא. גם אחרי שעה ועשר דקות שאלת מה קורה, ואז בשביל להרגיע אותנו, אחי, הביאו לי תחינה עם זיתים ליד, זה מסעדת יוקרה. תחינה עם זיתים ולחם, שתי פרוסות לחם. כאילו, קחו זה בינתיים עלינו. בסופו של דבר, אתה יודע כמה זמן לקח שנקבל את האוכל? שעה וחצי. שעה וחצי ישבנו, מהרגע שנכנסנו למסעדה... איך הייתה לך סבלנות לשבת שעה וחצי? תקשיב, זה בשלב מסוים עבר מעצבים לצחוק, העצבים עברו לנאית. ואז היית באפתיה, כאילו, לא אכפת לי כבר. תקשיב, זה היה פשוט... אבל איך ישבת שעה וחצי לחכות לאוכל? כי נאית אומרת לי, בוא נקום, נאכל כבר איזה שוארמה באיזשהו מקום. כאילו, אני אומר לה, אני לא אקום, כאילו, לא בא לי. כל רגע בתחושה שעוד רגע זה יגיע. הם לא יודע מה הם עשו, עשו פדיחה איתנו, שעה וחצי על השעון. ייצאו? הם לא חייבו על המנות, וכן... הייתה ארוחה חינם? כן. וסוף ה... ומה שמצחיק, הם חייבו על הסן פלגרינו, כאילו על המים, אומרים על המים חייבנו. 27 שקל. כאילו, זה שיא הקטנוניות, לא אכפת לי גם לשלם, זה לא הנקודה. הציעו גם קינוח מתנה, לא רצינו.
ואז בסוף, בדרך הביתה, הם מתקשרו, אומרים, אנחנו ממש מתנצלים, רוצים לזמין אתכם לארוחת פיצוי מתנה עלינו, אף פעם לא קרה לנו דבר כזה. זה הגיוני, אתם חדשים. אבל זה של שף מאוד מאוד ידוע, אני אגיד לך אחרי השידור מי זה היה. אבל הציעו, לקחו אחריות, אמרו, אנחנו רוצים לתת לכם חוויה מתקנת, ארוחה על חשבוננו, תגידו לנו מתי אתם באים. התקשרה המנהלת בעצמה, היא אומרת, שמה, לא קרה דבר כזה אף פעם, טטטה. נאית הייתה כל כך עצבנית, וגם אני, היא אומרת לה, אני לא פנויה בכלל לדבר איתך כרגע, אני מאוד מאוד כועסת, עדיף שאני לא אדבר, וביי. שעה וחצי להמתין לאוכל. שעה וחצי למנה ראשונה. בטטה. אתה קולט? האוכל היה טעים. חברים, לא. באמת חלש. באמת? לא יודע אם זה היה מהעצבים, זה לא פייר לשפוט במצב כזה, אבל האמת, אכזבה. כן. ספר לך אחרי זה מזה, לא אוהב לעשות שיימינג לאנשים. יאללה, כפרות שלי, נשמות, שיהיה אחלה סוף שבוע. מי שעדיין לא עובר את האפליקציה, יוץ עסקי with two yuts. ותזכרו, יום שישי, יום יתרון. תנו בראש, תפסיקו להיות לפלפים.